בבקמה דף נ"א, בשורה האחרונה בדף נ"ד, שאל רבי חנינא בן עגיל את רב חייא בר אבא, מדוע בדברות הראשונות לגבי מצוות כיבוד אב ואם לא כתוב למען ייטב לך כמו שכתוב בדברות האחרונות. אמר לו שלפני שאתה שואל אותי מדוע, תשאל אותי בכלל אם זה כתוב, כיוון שהוא לא ידע בכלל אם כתוב בהם טוב או לא. ותשאל את רב תמחום בר חנילאי שהיה מצוי הרבה לפני רבי שעה בן לוי שהיה בקי באגדה. אמר לו רבי תמחום בר חנילאי שלא שמע בזה מרבי שעה בן לוי, אבל הוא שמע משמואל בר נחום אחי אמו או אבי אמו של רב אחי ברבי חנינא, שלא נאמר טוב בלוחות הראשונות לפי שסופם היה להישבר. ולכאורה מה בכך שישברו, מה זה שייך מה להיות כתוב בהם? אמר רב אשי שלא יאמרו שנשתברו הלוחות וחס ושלום תפסיק הטובה מישראל. אומר רבי שמעון לוי, הרואה אות ט' בחלומו, סימן יפה לו. שואלים מה, אם זה בגלל שכתוב טוב, הרי גם כתוב ותיאתי במצטי השמד, אלא שאכן לא ראה, מדובר שלא ראה פעמיים ט' שזה לישון טיטו. שואלים מה, שהרי גם כתוב תומעתה בשוליה, ויש בזה ט', אלא צריך לומר שכוונת רבי שמעון לוי שראה ט' וב'. מראה גמרא שכתוב תבעו בארץ שעריה, אלא אכן זה סימן יפה בגלל שהאות ט' נכתבה תחילה במילה טוב. כיוון שבראשית הדבר האלוקים את האור כטוב, לא כתוב את האות ט'. עוד אמר רבי שמעון לוי, הרואה הספד בחלומו, רמזו לו מהשמיים שחסו עליו ופדו אותו. ודווקא אם ראה את מילת הספד כתובה, ולא שראה בחלומו הספד ממש. במשנה וכן חיה ועוף כיוצא בהם וכו'. ששווים לשור ובהמה. אומר יש לו קיש, כאן שנה רבי. אסור להרביע תרנגול, טווס ופסיוני זה וזה. הסביר רב חביבי שהחידוש הוא שלמרות שמינים אלו גדלים יחד, בכל זאת אינם חשובים כמין אחד. אמר שמואל, עבד ועבד הבר הם כלאיים זה בזה. מתקיף רובי בן רב חנן, שאם זה בגלל שזה חרטומו ארוך וזה חרטומו קצר, אם כן נועדים לגמל על פרסי וגמל ערבי שזה צברו עבה וזה צברו דק, ולא יכול להיות שזה החילוק בין מין למין. אלא אמר הבאי שהאבז הבר ניכרים ביציו מבחוץ, וסתם אבז ביציו מבפנים. ורובי אמר, אבז הבר אינו נטען בביצה שנייה עד שיטיל את הראשונה, ואבז סתם חוזר וטוען אפילו כמה ביצים. קצת צריך להעיר בשבחם של חכמים, שהרי אנחנו לא רואים את ההבדל המהותי הזה כשאנחנו מסתכלים בחוץ לבהמה. בכל מקום זה נקרא שתי מינים, כיוון שהיה ידוע להם שבכך הוא נטען בביצה, וזה אפילו בכמה ביצים. אומר רבי ירמיה בשם ריש לוקיש, המרביע שתי מינים שבים לוקה. ואמר רב עדה, ברעבה בשם עולה, שדורשים למינהו, למינהו, ממינים שביבשה. באי רחבה, דג ועז המושכים יחד בקרון, האם הועיל שהעז והדג לא יכולים לבוא זה למקומו של זה ומותר או לא? ומתקיף רבינה, האם לחייב את המחבר בידו שעורה וחיטה, או את הזורע חיטה בארץ ושעורה בחוץ לארץ? אמרו לו שחוץ לארץ אינה מקום חיוב לכלאיים. ואילו יבשה וים, שניהם מקומות חיוב, ואם כן נותרה קושיית רחבה. בעמוד ב', פרק שישי, הקוינס. משנה. אומרת המשנה, הקונס צון לדיר ונעל כראוי ויצאה בהמה והזיקה, אם נעל כראוי פטור, ואם לא נעל כראוי חייב. אם נעל כראוי ונפרצה בלילה על ידי הבהמה, או שליסטים פרצו את חומת הדיר, פטור. הוציאו הליסטים מהדיר והזיקה, הליסטים חייבים. הניחה בשמש ומצא הרחום פרצה את הדיר, או שמסר את הבמה לחירש או טבק קטן, והזיקה חייב. אם מסר את הבמה לרועה לשמור עליה, אז הרועה נכנס תחת הבעלים. בהמה שנפלה לגינה באונס ונהנתה מהפירות, משלמת מה שנהנת בלבד. ואם ירדה לגינה שלו באונס ונהנתה מהפירות, משלמת מה שהזיקה. כיצד משלמת מה שהזיקה? שמים ביצעה באותה שדה כמה הייתה שווה וכמה שווה עכשיו. רב שמעון אומר, אכלה פירות גמורים, משלמת פירות גמורים כמו שאכלה. עומד הגמרא, תונו רבונו, איזו היא נעילה כראוי ואיזו היא נעילה שלא כראוי? נעילה כראוי היינו דלת שיכולה לעמוד ברוח מצויה, ולא כראוי, ואם אינה עומד ברוח מצויה זה לא כראוי. ואמר רב מני בן רבי פטיש, שמשנתנו היא כרבי יהודה שמועד ששמרו עליו שמירה פחותה פטור, שלמדנו שרב מאיר אומר שאם קשר את שורו בחבל או נעל בפניו כראוי ויצא והזיק, בין אם הוא תם ובין אם הוא מועד חייב. ורבי יהודה אומר שמועד פטור שכתוב ולא ישמרנו בעליו, ושור זה הוא שמור. ורבי אליעזר אומר ששור מועד לעולם חייב,
בכל מקום אומר לגמרא שלגבי שן ורגל, מודה רב מאיר שמספיקה שמירה פחותה, וכמו שאמר רב אלעזר, ויש אומרים שהוא בא בברייתא, ארבעה דברים התורה מעטה בשמירתם, בור, אש, שן ורגל, בור שכתוב ולא יחסנו, אבל עם כיסה הוא פטור אפילו שלא סתם אותו באפר, אש שכתוב המבעיר את הבעירה, שאינו חייב עד שאפשר כאילו יבעיר ממש, אבל אם שמר מעט על האש הוא פטור, שן שנאמר הוא ביער בשדה אחר, שאינו חייב עד שאפשר כאילו ביער והכיל אותו בידיים, ורגל שכתוב ושילח עד שאפשר כאילו הוליך אותה בידיים, ותניה ושילח זו הרגל וביער זה השם, כמו שכתוב כאשר יבאר הגלל, אמר רבי שכך מדויק במשנתנו שכתבה המשנה דווקא צון ולא שור, משום שהזיק את זה כאן בשן ורגל ולא בקרן, וכמה שמנת ששן ורגל מועדים מתחילתם. הברייתא של דברי רבי שמעון בן לוי תובא בדף נ"ו.